בית ספר המעיין זה בית ספר לאוכלוסייה מורכבת, בעלת מוגבלויות עם נכויות. יש כ-70 תלמידים מגיל 3 עד גיל 21. אינה מורה למוזיקה 20 שנה בבית ספר, אבל היא יותר ממורה, היא בן אדם. ילד ששמענו היום, שקיבלנו אותו בגיל 5, משהו כזה, הוא לא דיבר בכלל. הוא התחיל מעברות. היום הוא מדבר. היום הוא שותף לכל ההצגה. יש פה משהו שעם כל מה שהיא יודעת מהעולם של המוזיקה, היא יודעת לגעת בכל תלמיד ובכל מצב. כשמסתכלים על התלמידים שלנו, לא כל אחד מאמין שהוא יכול. יש תחושה שבעצם אולי הוא שומע, אנחנו בספק אם הוא רואה, אנחנו בספק אם הוא יכול להבין. אבל בבית ספר שלנו אין פה ספק, והנה היא זאת שמחדדת את זה, ובעצם יש גם הצלחות. מוזיקה זה לשון בינלאומי לנפש של האדם. ועם האוכלוסייה שאני עובדת, זה הכי חשוב שיש. היא מצליחה לחזק את כולנו שהתלמידים שלנו מסוגלים. הילדים האלה לא תלמידים, הם ילדים שלי. יש ילדים שקוראים לי אימא, פשוט אימא. היא דמות שמפריחה פה איזשהו רוח של אמונה שאפשר. העבודה הזאת לימדה אותי גם להיות סובלנית, גם בבית. מאיפה אני שואבת אנרגיות? אותו דבר, מהמוזיקה.